אביב. לא. לא מושכים. במיטה אתה מושך? לעמוד. בוא, תעמוד. רביבי, לעמוד. תעמוד. תראה לסבתא, תעמוד. תגיד לסבתא שלום, שלום. עמוד. יופי, כל הכבוד. עמוד. עכשיו תעשה עם סבתא. אצבע לאצבע, נחבר. והנה כדור פאר. מתגלגל, מתגלגל. נתקל בקוץ, בום! ועבר לגדר. נכון. רביב, תגיד לסבתא, איפה הבלון הלך? איפה הוא הולך? מה עושים לו? למעלה. למעלה. תגיד שלום בלון. תני לו את הבלון. בצד שלי. בלון. תן לאמא בלון. הופה. בוא, מיטה. של מי המיטה הזו? של מי המיטה? פה. של מי המיטה? פה, תכף אנחנו נביא. בוא תעשה לדובי נומי נומי. אביבי, תגיד לסבתא, איך עושה צפרדע? אביב, תגיד לסבתא, איך עושה צפרדע? ומה אכלת היום בבוקר? מה אכלת היום בבוקר? קורנפלקס? מה? טלוויזיה? לא.